לא. תכווני לא לשמש. אסור לנו את הקו האדום. מאיה. מאיה, רוצה לומר משהו? תכווני אליה את המצלמת. אני רוצה להגיד תודה רבה לכולם שהגענו עד היום, הצלחנו להביא, כמו לחבות, כמו רגים, אנחנו מאוד שמחים, שתהיה לנו פה, כמו מביתה, אנחנו מאוד רוצים, תודה רבה איתנו כאן, תודה רבה לכם. ¡Así todo!